מינוס אחד, יורד למטה. גם חשוד מגיע לשם? לא, לא, לא. חשוד מגיע למיון הרגיל? יש אזורים, יש ארבעה מיונים בבית חולים עכשיו. זה כרגע בתפוקה מלאה, זה המחלקות שעובדות כרגע. חלק מהבעיה שאתה מכיר באירועים כאלה, אתה כמות הדיווחים, כן? טוב, נעשה פה מהפסקה. מצחיק התמודות האלה, כן. טוב, אז בית החולים רמב"ם מתמודד כבר תקופה ארוכה עם עומס גדול, ועכשיו אתם נמצאים בשיא. התרשמתי מאוד, מה שראינו עד עכשיו זה את החמ"ל ואת השליטה, ותכף אנחנו יורדים למטה. התרשמתי מאוד מהארגון, מהמוכנות, מהמקצוענות, מהשימוש באמצעים מתקדמים. זה נראה מדהים. כל הכבוד על העשייה לאורך כל התקופה. אני בטוח שזה בא גם לידי ביטוי בתוצאות. כל הפאנלים האלה, יש את הזהו פאנלים, הוא לא נמצא, זה נמצא ברגע, זה זהו, יש את הצוות איך לעבוד, שני השני השני כאלה, זהו, משטחי עבודה. כל החבר'ה עם המצלמה, אנחנו בשמחה מיתגנו את המקום, במקום פאנל. אני חושב ש...